אמרתי לנהג, אמרתי לו, just together, כאילו תשאיר אותנו רק, כאילו רק ביחד. אמר לי, בטח, בטח. ובאמת נשארנו ביחד, באופן מפתיע. לא, הייתה לי איזו תמונה בראש, כאילו, שאני יושבת בתוך כלא, קשורה, גל וטל יחיו בעזה, כאילו זהו, הלכו החיים, כאילו, הלכו ה... זהו, עברנו לגור פה. חן אגם ושני הבנים הוחזקו ביחד בדירה בעזה במשך כחמישה שבועות עם אותם שובים שחיו איתם 24 שעות ביממה. הם היום מדברים איתנו גם לפעמים על גלעד שליט עם איזה חיוך כזה, מסתלבטים עלינו עם זה, ואני מוכרחה לומר שזה היו החרדות שלי, שאולי זה יארך עכשיו שנים הדבר הזה. הם עפו על עצמם, שהם כאיזושהי אמירה לנו שלמדינה לא היה אכפת, תראי חמש שנים עד שהחזירו אותו. מדינה לא כל כך אכפת ממכם, למדינה אכפת מהלחימה. צריך לבקש אישור כדי ללכת לשירותים. חמם, ואת הולכת. או היינו מתהלכות לפעמים, והיינו מבקשות ללכת, לחילוץ עצמות, להניע את הגוף. הם היו אומרים לי, אם את הולכת לסלון, תגידי לי שאת הולכת. והוא עושה איתך כושר. כן, לפעמים פשוט היו יושבים ובואים בנו. לא היה מצב כמעט שאנחנו היינו לבד, היו ישנים מאוד קרוב אלינו. כלומר שאני ממש חששתי מהאפשרות שיבואו לחלץ אותנו באיזה מבצע צבאי. אני ממש דאגתי מזה, כי אני חשבתי על זה, כי הם כל מיני צמודים אלינו. אגם, את עשית כושר? כן, קצת. מה המחבלים אמרו כשאת עשית כושר? אמרו לי, בראבו, שזה חשוב מאוד שאני עושה את זה. הם הצטרפו כאילו? הם גם עשו כושר? לא. אבל כן היו הורדות ידיים. כן. את ואני עשינו, ואז אני ניצחתי אותה. בגלל שאגם כל מה נושא כושר, אמרו, רגע, אם חי ניצחה אותה, אז בוא נעשה איתה. ואז אחד מהם, הצעיר, עשה איתי הורדת ידיים, אבל הוא הביא מגבת. כדי לא... כי אסור לו לגעת בי. אישה היא מאוד... אישה היא קדושה שם. אישה היא מלכה. היו עושים לי שיחות איך לשמור על אגם. הסברנו להם שגם אצלנו לפעמים כן יש חברוי... שלאגם יכול להיות חבר, או יכולים להיות לה כמה חברים לפני שהיא תתחתן. אני אפילו מעודדת את זה, שהיא תתנסה, שהיא תכיר, לפני שהיא אצלה מוסד הנישואים. אבל היינו מתעמתים על זה. כן, גם אמרו לי, את, אנחנו מחתנים אותך בעזה. את בעזה, את מתחתנת. אנחנו נמצא לך גבר בעזה. הם נתנו לה שם מאוד יפה. שם ערבי מאוד יפה. סלסביל. זה מים, זה כתוב להם בקוראן, מים מתוקים כזה. מים מתוקים. עכשיו אמרתי לו שזה קטע, כי השם שלי בישראל זה אגם. שני הבנים, גל בן ה-11 וטל בן ה-9, שלא ראו אור יום במשך תקופה ארוכה, הצליחו להתמודד עם מה שהמום הכבד. הם ציירו, הם כתבו. הם השובים לימדו את המשחקים,